גם אני ריקוד מעגל שלושה חלקים, חלק ראשון, הולכים על קו המעגל ברגל ימין, ימין, שמאל, צ'ה צ'ה צ'ה, פנינו ימינה, והולכים אחורה על הקו, שמאל, ימין, צ'ה צ'ה צ'ה. מכאן פנים למרכז, משקל על קו המעגל, משקל ימין, צ'ה צ'ה שמאלה בימין, ואנחנו מסובבים שמאל, בצעדה תימנית, ומסיימים מפנים על הקו. מכאן אנחנו מתקדמים על הקו, ימין נגיעה בשמאל, שמאל נגיעה בימין, צ'ה צ'ה ימין, צ'ה צ'ה שמאל על קו המעגל, סיבוב ימין ותימנית בימין, חוזרים אותו דבר שמאלה, תימנית בשמאל. זה סוף החלק הראשון. חלק שני אנחנו נכנסים למרכז בעקבים. עקב ימין, עקב שמאל, קדימה ואחורה ועקב ימין, עקב שמאל. מכאן יש לי ניתור ולקום במקום. אנחנו עושים ברגל ימין, משקל, משקל, צ'ה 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 ימינה, משקל שמאל, משקל ימין, ומסתובבים חצי סיבוב וצ'ה צ'ה צ'ה שמאלה. מכאן אותו דבר כשהפנים החוצה אנחנו יוצאים, אני אראה גם מה אנחנו עושים עם הידיים כאן, ימין, שמאל, קדימה ואחורה וימין, שמאל, פוקס וקום, ואז הידיים הם למטה, למטה, צ'ה צ'ה צ'ה, למעלה, למעלה, צ'ה צ'ה צ'ה, העניין עם הידיים הוא גם כשהיינו בפנים. מכאן סיום הריקוד, אנחנו נכנסים למרכז בשני האלכסונים, צ'ה צ'ה, צ'ה צ'ה ימין, צ'ה צ'ה שמאל, זה אלכסונים פתוחים. מכאן יש לנו דרוך, סקל בימין, צעדה תימנית, ניתור וסיבוב שמאלה, שמאל, סיכול, צעדה תימנית, ואנחנו יוצאים אחורה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ומכאן מתחיל כל הריקוד. בפעם האחרונה אנחנו יוצאים אחורה בשלושה צעדים, אחת, שתיים, שלוש, גם אני.